כל פעמונים קורא בעיר העתיקה, כל אוכלים מכריז על כולי המתיקה, ריח תבלינים נישא משוק הבשמים, בוא וקינמון פלפלים ויסמין. ג'ומה כאן זה יום שישי ושבת זה שבת, אי אפשר לצאת מזה, הכל כמו סלט. בישיבה עולה תפילה אשכנזית על הצריח מול הקורא המואזין.
רוני דינוסר! איזה ביצוע! ילל, ילל, להקת פיקוד מרכז.